היי לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון. מנדי? שקט, יא חמודה! היי לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. איזה כיף לכם, יצאתם לחופש גדול. אפשר גם חופש גדול? אז אתם בטח הולכים כל יום לים ובשמש ונהנים וכיף וחם. חם. ואז אתם חוזרים הביתה ובא לכם שייק. שייק קר. מרענן, אבל הכי חשוב, בסטייל. אז בואו נתחיל בסרטון. לשייק פירות יער ולימוננה נאבד במאבד מזון פירות יער, חלב, דבש ושוקולד לבן. נאבד לאיחוד. בנפרד נאבד חצי כוס מלימון סחוט, ננה, קרח ודבש. נאבד לאיחוד. נשים קרח, נמזוג את משקי פירות היער ומעל בזהירות ובזרם דק את הלימוננה. וטדאם! שייק פירות יער לימוננה. לסמודי מנגו אננס נקרוץ לב ממנגו. במעבד המזון נשים את המנגו, יוגורט, חלב קוקוס ודבש. נאבד לאיחוד. נעשה את אותה הפעולה בדיוק רק עם אננס. נמזוג את הסמודי מנגו, נדביק את הלב על הכוס ופשוט נצמד, ונמזוג את הסמודי האננס. נקשט באננס טרי ובלב מנגו. וטדאם! סמודי מנגו אננס. למילקשייק תות בננה נערבל בננה, גלידת וניל וחלב לתערובת חלקה. נחלק לשלוש קערות ונוסיף מחית תות. בקערה אחת הרבה מחית, בשנייה פחות ובשלישית ממש קצת. נמזוג בזהירות ובזרם דק בין השכבות. ולשחיתות נוסיף קצפת מעל ושוקולד לבן מגורד. והנה מילקשייק תות בננה. ושוב טאדאם! איזה יפה זה! אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות מה הייתם רוצים לראות כאן בסרטונים הבאים. תודה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא, ואני יוצאת לדייט עם שייק.